היום אנחנו הולכים לדבר על תיאוריות שהמצאתי, כאילו נראה לי שאני המצאתי, יש מצב שמישהו חשב עליהם כבר קודם. נאלץ להתמודד עם הרעשים של הקדיחות, כי כמו שאתם יודעים יש פה תמיד קדיחות, סמק. יש תיאוריה שהמצאתי, שנקראת תיאוריית הכפיים. מה תיאוריית הכפיים אומרת? תיאוריית הכפיים אומרת בעצם, שכל פעם שאנחנו מחכים במקום כלשהו, בדרך כלל אולם, להצגה או להופעה, תמיד יהיה מישהו שיתחיל כפיים. זה מתחיל ממישהו אחד. מישהו עוזר אומץ למחוא כפיים, וסוחף את כולם אחריו. אנשים כאלה הם לידרים, הם מנהיגים. הם יכולים להביא את השלום. אנשים כאלה צריכים להנהיג את המדינה שלנו. ואחד החלומות שלי תמיד היו להתחיל כפיים. אבל זה אף פעם לא עבד. כל פעם שישבתי באולם מלא אנשים והתחלתי למחוא כפיים, אף אחד לא זרם. אולי שני אנשים במקרה הטוב. זה לא שמחאתי כפיים יעני ככה, אני מחאתי כפיים ככה בכל הכוח. משהו לא בסדר איתי. בדרך כלל מה שקורה זה שאני מוחאת כפיים לבד, אף אחד לא מצטרף עליי וכולם מסתכלים עליי כאילו נפלתי מהירח. כנראה שאני לא קורצתי מהחומר של מתחילי הכפיים. אם אנחנו כבר כאן, אני אשמח לציין עוד כמה תיאוריות שאני המצאתי, כי כמובן שזה מעניין אתכם ויעזור לכם להמשך החיים. חלזונות נולדים חשופיות. חשופית נולדת כחשופית, ואז אם היא מוצאת קונכייה במהלך החיים היא הופכת לחילזון. אם היא מאבדת אותה עוד פעם במהלך החיים היא הופכת שוב לחשופית. אחרי שעושים ברית מילה לא זורקים את האורלה. שומרים אותה בצד ליום שתמותו, כי לפי התורה אתה חייב להחזיר לאלוהים את הגוף כמו שקיבלת אותו, ולכן אתה חייב להיקבר ביחד עם האורלה. כולנו בעצם משחק סימס אחד גדול שמישהו שיחק. שמעתם אותי אומרת את זה בעבר? לכל תינוק אין נשמה עד גיל מסוים. יש בשמיים טור של נשמות, וכל אחד נכנס לתורו לגוף של תינוק ברגע שהגוף מוכן. זאת הסיבה שאנחנו לא זוכרים כלום מהילדות המוקדמת שלנו. והנה תיאוריה אחת שאחותי המציאה. אנשים לא נולדים עם פטמות. מדביקים להם אותם לאחר הלידה. כל כמה זמן באמצע הלילה מחליפים לך פטמות כדי שיתאימו לגודל הנוכחי שלך. ככה שאם אתם קמים באמצע הלילה ו... רואים שחסר לכם פטמות ורואים איש מוזר, כאילו, מה אני עושה? קיצור, תודה רבה שצפיתם, אני הייתי אנדר, תשכחו להירשם לערוץ, ללחוץ לייק, ללחוץ על הפעמון, ניפגש עם בעל המראה, יאללה, ביי.